מזל טוב, מזל טוב לפתיחת העסק. תודה, תודה. באנו לאכול טעים, ויותר חשוב מזה, באנו לזור! היי גורי, איזה כיף שבאת. האמת שלא באתי אליכם, הלכת לטולילנד. מה? אתה עשית את הבחירה שלך, לא? אז גם אני. תגידי לי, קריאת רם, יש ערבים בעולם? אוקיי, ועכשיו נגיע החלק שאני באמת הכי מתרגשת ממנו. קריאת רם, קבלו את פחדנית קריאת רם! כל הקינמונים לפח. אנחנו גם הולכות ל... סליחה, ערה. הכל בסדר. אוי, שתראה את הייאוש בהתגלמותו. זו לא המכה האחרונה שתפול עליהם היום. יאללה, תחזרי למעריצים שלה. סתם טוב להתאם איתך.